Small y el mean small. Small y el mean small. Small y el mean. Small y el mean small. Small y el mean. Small y el mean small. Ahora, ne hacer sobre arem arem school. Small y mean. Small y mean small. Ahora, ne. Small y mean. Small y mean small. הורים יקרים, הבנים והבנות שלכם עושים את צורת סמל בית הספר. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין. שמאל, ימין, שמאל. במקום, עמוד, מחלקה ד', פנימה, פנה, מחלקת הבוגרים, 2-3. עוגן ושבעה כוכבים. מחלקת הבוגרים, 2-3. תרגיל דגל המדינה, החל. מחלקה ד', החוצה, פנה. לפי השמאל, קדימה, שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין. שמאל, ימין, שמאל, במקום, עמוד, מחלקה ד', פנימה, פנה, מחלקה א', תפוס מקום. עולה דגל מדינת ישראל. בשיתוף מחלקה א'. דגל המדינה, 2-3. דגל המדינה, 2-3. אליפים, תפוס מקום. מחלקת הבוגרים, לתרגיל נ"ב, החוצה, פנה, לפי השמאל.